היי אמא. היי מתוק שלי, נו איך העבודה בבנק? אחלה, אחלה. כבר אכלת משהו? לא, האמת שהצטמקתי קצת, אינפלציה וזה את יודעת. אוי, לא נורא, לפחות עשית היום משהו מעניין? את יודעת, הדברים הרגילים, בבוקר נחתי בפקם. ואתה חושב שזה יעזור לך? אתה בכלל יודע מה ראשי הטבע של פקם? מה? פה קבורים מזומנים, שם אתה לא תתפתח חמוד שלי. אבל לא עשיתי רק את זה, אני גם ישבתי באוש קצת עם החבר'ה ועוד מעט אני הולך לרבוץ בכספת. מה זאת הפרה הזה? זאת העבודה שלך? מה פתאום? זה בכלל לא רק זה. אז מה? אני גם עברתי היום במכונה הזאת שסופרת כסף. שלק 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 שלק. אני חשבתי שאמרת שאתה הולך לעבוד. במקום זה אתה יושב לך בבנק כמו איזה פרזיט. אמא, די, נו, תני לי להתקדם בקצב שלי. בקצב הזה יישאר ממך שקל וחצי. אני שולחת אותך מיד לעבוד כמו שצריך בתיק השקעות. אבל אמא, זאת עבודה ממש קשה. אני רוצה שתגדל, שתתרבה, שתביא לי נכדים. אבל את יודעת שצריך מאות אלפי שקלים כדי לפתוח תיק השקעות. תתפלא חמוד שלי, מעכשיו אפשר גם 25,000 שקלים. חדש, מיטב דש מנג'ר. תיק השקעות דיגיטלי יחל מ-25,000 שקלים. תוציאו את הכסף מהפקדונות ותנו לו להתחיל לעבוד בשבילכם. אתה בא למכונה שסופרת את הכסף?